המכינה מלמדת אותנו משמעת עצמית והכרת לתכונות החזקות שלנו לפני הגיוס לצה"ל. מחזקת לנו את כושר הדיבור והעמידה מול קהל והשפה העברית. We know that we are citizens in Israel, but we also know that Israel is a Jewish majority. But in real life we are grown up in Arabic town, so we never met a Jewish person in our age. אנחנו חייבים להשתלב עם היהודים במדינה, וגם שאנחנו גרים איתם, ואנחנו מגיעים עד גיל 18 או אפילו יותר, ואנחנו לא יודעים לדבר עברית, לא יודעים אפילו מהי הקהילה היהודית, וגם שאנחנו צריכים לעשות שירות למדינה שלנו, שהיא שומרת עלינו ונותנת לנו את הכל. צה"ל חזק פירושו שישראל חזקה, ובכך אנחנו מבטיחים ביטחון, שלום ושלווה לקהילתנו ולמיעוט שלנו במדינה. המכינה בונה מנהיגים שיובילו לשינוי בעתיד ויצירת חברה ישראלית ליברלית מגוונת, שחיה ביחד מתוך הכרה וכבוד הדדיים, בלהתבסס על החזון הציוני. עזרה לי הרבה. אני נכנסתי למכינה, לא יודע שפה, לא יודע בכלום על מדינת ישראל. למדתי הרבה, לקחתי השפה, לקחתי כל מה שאני יודע לצה"ל. אני הלכתי לצה"ל מוכן, מכל הצדדים. לא הייתי מדברת מילה בעברית, עכשיו היא מאוד עזרה לי לדבר בשפה העברית, כי לא הייתי מדברת, וגם איך להתמודד עם אנשים שהם שונים מהדת שלי. עזרה לי להשתלב עם אנשים שהם לא מאותה קהילה שלי ולא מדברים אותה שפה, וגם עזרה לי להתמודד בקשיים בחיים שאני באמת לא יכולתי לעבור לפני. I recommend the Christian community to be here and help them in real life, in army, in school, in the Jewish community, in Israel. אתה מחפש להיות מנהיג. אם אתה רוצה להוביל, זה המקום שלך במכינת כנרת. במכינה אתה תקבל את כל הכלים כדי להיות מנהיג, כדי להוביל בכל דרך שאתה תבחר, גם כן אם אתה תבחר לשרת במדינה הזאת.